предполагам да бъдем на трета ушнева раз. Вида! ברוכים הבאים לכולם, לכל החברים, קרובי המשפחה, מרחוק ומקרוב. וצריך להגיד אחרונים חביבים, החתן והכלה, אבל יש עוד לפני זה עוד אחרונים חביבים, שאני מקווה שכולם פה יודעים מה שכתוב בזוהר הקדוש, שכשיש חופה, הרגעים שהחתן והכלה נכנסים לחופה, אז האבות והאימהות של הזוג, דור אחרי דור, עד אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, מצטרפים אלינו עכשיו. אני מניח שההורים, כל אחד יכול לחשוב על הסבים והסבתות. וככה זה עוד דור אחורה ועוד דור אחורה. וביחד עם אבותינו ואמותינו, אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, וכל האבות והאימהות הקדושים, וכל הדורות, כולנו ביחד מברכים את יאיר ועדי היקרים, שימשיכו את הלפיד הזה הקדוש הלאה עם הנשמה המיוחדת שלהם. בעזרת השם. כתוב בתלמוד הירושלמי שהחתן והכלה נמחלים כל עוונותיהם, ממש כמו תפילת נעילה. איך נמחלים להם כל העוונות? מה זה ג'וקר? מה זה הוקוס פוקוס? פתאום נמחלים להם כל העוונות? איך זה עובד? אז מסבירים הצדיקים, דגל מחנה אפרים, הנכד של הבעל שם טוב הקדוש, שעוון זה לא איזה איקס שרשום לי בשמיים שעשיתי משהו לא טוב. עוון זה אומר שהתרחקתי. או שהתרחקתי מבורא עולם, או שהתרחקתי מהזולת, מבן אדם אחר, בן אדם לחברו. וכשיש חיבור כזה גדול, החיבור עצמו זה מה שמוכל את ההבנות. הבנות זה הפרדה, וחתונה זה חיבור. ומוסיף לדגל מחנה אפרים, כל האורחים, כולם מוזמנים לפתוח את שערי הלב, אפשר לסגור את הטלפונים. אני אוהבים ואני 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 אוהבים ואני
הרב הלל רזניק, לרבני החתן, מכובד בקריאת הכתובה. בערי יהודה ומחוצות ירושלים. שטר כתובה. בשלישי בשבת, 17 יום לחודש אלול, שנת 5,700